טוב לכולם. אנחנו היום נדבר בעזרת השם בענייני פסח. אנחנו כמה ימים לפני ליל הסדר, לפני פסח, וחייבים לדבר בעניינים שהם דחופים כרגע. כידוע לכם, בפסח עצמו, ליל הסדר, בארץ ישראל יש רק ליל הסדר לילה אחד. יום טוב ראשון זה יום אחד, יום טוב אחרון, שביעי של פסח, יום אחד. בגלות, חוץ לארץ, כל מקום שהוא מעבר לארץ ישראל, יש יומיים יום טוב בהתחלה, יומיים יום טוב בסוף. כך שיוצא שמיום שישי בערב הקרוב, שזה ליל הסדר, יש בליל שישי, שישי בלילה, ובמוצאי שבת, סדר שני. בזמן שבישראל מוצאי שבת זה התחלה של חול המועד כבר. יום ראשון זה חול המועד, בחוץ לארץ זה עדיין יום טוב. וביום האחרון של פסח, שבארץ זה רק יום טוב אחד, פה יש יומיים. יוצא שבארץ מה שקוראים מימונה, שזה כבר יום חול לכל דבר, פה עדיין יום טוב. שביעי של פסח זה יומיים. בליל הסדר עצמו יש ארבע מצוות עיקריות. שניים מהתורה, שניים מדרבנן. מהתורה זה מצוות אכילת מצה. כל יהודי חייב לאכול לפחות כביצה מצה, דהיינו 56 גרם, פעמיים כזית. 56 גרם מינימום כדי לצאת לידי חובה. ואילו מצווה שנייה שהיא מהתורה היא מצוות סיפור יציאת מצרים. כל המרבה הרי זה משובח. אם דיברת שעה, טוב מאוד. שעתיים כפול טוב. ארבע שעות עוד יותר טוב. בזמנם עד אור הבוקר היו יושבים ודנים בסיפור יציאת מצרים. וזה לא רק אנשים שבקושי יודעים תורה, אז עכשיו הזדמנות סוף סוף לחזור על הפסוקים, מה שכתוב בהגדה, ולמד קצת את הילדים על סיפור יציאת מצרים, זה אפילו גדולי הדור שיודעים את התורה בעל פה כבר. עדיין יש סיפור יציאת מצרים, זה המצווה של אותו לילה. אם תלמד תורה אחרת, לא יועיל לך כלום. דווקא צריך לספר בסיפור יציאת מצרים, ודווקא למי שיש ילדים, חייב לדבר עם הילדים שלו בשפה שהם מבינים. בשפה שהם מבינים, כן? למה? אם אתה עכשיו מדבר בשפה שהאורחים מבינים, הדודים, כל הדברים האלה, אז בסדר, אז הדודים למדו תורה, אבל הילדים שלך לא קיימת את המצווה. כתוב, והגדת לבנך ביום ההוא. צריך ללמד דווקא את הבנים שלך, וגם את אשתך. ולא טוב אלה שעושים שהאישה כל הליל הסדר במטבח, כי האישה מחויבת בסיפור יציאת מצרים, בדיוק כמו הגברים, היא גם כן הייתה באותו נס. לכן, כל העניין הזה שנשים חושבות שזה רק מצווה לגברים, והן נשארות במטבח כל הלילה, יוצא שכרם בהפסדם. חוץ מזה ליל הסדר אסור לאכול הרבה. צריך לאכול קצת מאוד. מהרגע שעושים המוציא לכם מהארץ ובוצעים את המצות ואוכלים בהסבה, תכף נסביר. אחרי שמגיע זמן הסעודה צריך לאכול קצת מאוד. בשר קצת וקצת אוכל ולהשאיר את הבטן שליש ריקה. למה? בסוף הליל הסדר יש את המצווה העיקרית שזה אפיקומן. שאז צריכים לאכול עוד פעם כזית אפיקומן, שזה חצי מצה עגולה, 28 גרם, ובאמת הכי טוב זה לאכול פעמיים כזית, דהיינו 56 גרם בסוף, משמע מצה שלמה גדולה, או שני חצאים, כן? אבל יוצא שבעצם כדי לצאת לכל השיטות צריך לאכול 2.5 מצות שלמות עגולות, כל מצה היא בערך 50 ומשהו גרם, 2.5 מזה זה 5 פעמים כזית כדי לצאת. למה 2.5? כי בהתחלה יש שלוש מצות. המצה האמצעית, בוצעים אותה לשניים, חצי מצניעים לאפיקומן. שמים באיזה שקית, מחביאים את זה באיזשהו מקום. אז נשאר 2.5. אחרי זה שעושים המוציא לחם מן הארץ, מחזיקים את השלוש מצות, משמיטים את המצה התחתונה, חותכים חצי מהמצה העליונה, יש לך שני חצאים, שוברים את זה לרבעים, איך שאתה רוצה, ואז בהסבה, שנשענים על הצד ככה, בצורה כזאת, לא, יש כאלה עושים מסיבה ככה, באוויר. מה זה, איזה מין, זה הפוך, אתה צריך כמו מלך, להישען על משהו. אוכלים את זה וצריכים לסיים את זה תוך 4 דקות. אם אתה מושך את זה 10 דקות, אתה לא יוצא לידי חובה. אדרבה, זה צריך להיות צ'יק צ'ק. יש כאלה אומרים אפילו תוך 2 דקות. כי כמה שאתה אוכל הרבה בפרק זמן קצר יותר, ככה אתה שבע יותר מהר. התורה אמרה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך, צריך דווקא שיהיה שביעה, אפילו ל-10 דקות, אבל שביעה. ואם אתה אוכל קצת קצת, נגיסה 10 דקות. נגיסה אף פעם לא תזווה, לעולם. אבל אם אתה אוכל לפחות
כביצה בתוך 4 דקות, אז ודאי שסבעת, וזה העניין, להסבוע דווקא ממצה הלילה, לא מלחם, כן? עכשיו שכבר אכלת שני חצאים, אז זה שני כזית. אחר כך יהיה זכר לילה לזקן שהיה כורך אותם עם מצות. לוקחים חסה, 28 גרם חסה, שמים בתוך זה, שוברים את החצי לשני רבעים, כן, אז נהיה לך כאלה שני משולשים, אתה שם את הכזית חסה בפנים, טיפה חרוסת, לא יותר מדי, טיפ-טיפה, ממש כמה פירורים של חרוסת, זכר לטית שהיה במצרים, ואז בסיבה, אז הנה אכלת עוד חצי מצה. ובסוף, עוד מצה שלמה. מי שקשה לו, כגון ילדים או זקנים, קשה להם בסוף לאכול עוד מצה שלמה, מינימום חייבים לאכול חצי מצה עגולה. דהיינו, עוד 28 גרם. אז אלה שמקלים 4 פעמים כזית, כל כזית זה 28 גרם, באנגלית זה נקרא 1 אונס. זה המקלים, אלה שקצת יותר מחמירים כמו שצריך, 5 פעמים כזית, דהיינו 5 פעמים אונס, 5 אונס, 5 פעמים 28 גרם, מובן? זה העניין. עכשיו יש 4 כוסות של יין, 4 כוסות, כל אחת כנגד גאולה אחרת שהייתה לנו, היה לנו שיבודים, 4 שיבודים, 4 אימפריות העבידו אותנו, ויש בתורה 4 לשון של גאולות, כן, והאמת, 4 גאולות האלה מדובר על יציאת מצרים, אבל יש בזה עוד כל מיני עניינים וסודות, אבל בגלל שבתורה זה מופיע 4 לשונות, והוצאתי וגאלתי ופדיתי וכו', יש 4 לשונות שמה, אז כנגד כל לשון של גאולה שותים כוס יין. הכוסות האלה זה מצווה דרבנן, זה לא חיוב מהתורה, אבל זה מצווה דרבנן חשובה מאוד. מה זה 4 כוסות? כוס ראשונה זה הקידוש של יום טוב, כן? אם זה נופל על שבת, אז עושים קידוש של שבת ויום טוב, זה קידוש של יום טוב עם תוספות של שבת, ואת יום השבת הזה, כן? ואם זה לא שבת, אז קידוש רגיל של יום טוב. עושים אחרי זה ברכת שהחיינו, זה ככה מתחיל הסדר, קידוש ראשון, כוס ראשונה. אחר כך ממלאים את הכוס שוב, אחר כך יש כוס שנייה ששותים, ואז יש כוס שלישית שזה בברכת המזון, ואז יש כוס רביעית, סך הכל 4 כוסות. זה 4 כוסות של ליל הסדר. כל הכוסות חייבים לשתות בהסבה גברים ונשים. מי שלא שתה בהסבה צריך לחזור ולשתות, לא יוצא לידי חובה. חייבים לשתות ולאכול, תזכרו, מצות ויין חייבים בהסבה. הקרפס, הסלר, שטובלים אותו בחומץ, לא חייבים הסבה, אבל המצות והזה חייבים להזכיר אחד לשני שחייבים להישען על צד שמאל. למה נשענים על צד שמאל? כיוון שיש בצוואר שני צינורות, צינור של אוכל וצינור של אוויר. הצינור של אוכל זה צד שמאל, זאת אומרת שאתה נשען אז האוכל נופל לצד שמאל. אם אתה תשען לצד ימין, האוכל ייכנס לצינור של האוויר ואז תיחנק. לכן נשענים על צד שמאל. זה בערך באופן כללי העדינים, עוד מעט קצת נפרט יותר. יש מצווה חשובה מאוד בפסח שבימינו היא לא נוהגת יותר. שהיא הייתה בעצם המצווה העיקרית. מהי? קורבן הפסח. זכר, בן שנה, תמים, כבש, לוקחים כבש, שה לוקחים. והשה הזה הוא בן שנה, תמים, הכוונה אף עצם לא שבורה, אין לו חור בריאות, הוא מושלם. ומקריבים אותו לקורבן הפסח ואוכלים אותו, ככה כתוב בתורה, על מצות ומרורים יאכלוהו. זה לא אוכלים אותו בפני עצמו, אלא דווקא כורכים אותו בתוך סנדוויץ' של מצה עם מרור, והסטייק הזה, החתיכת בשר, ברביקיו, זה חייב להיות צלי אש. אם תגנו את זה במחוות, או אם עשו את זה בבישול, או בתנור, עם כל מיני רוטבים וזה, לא יוצאים לידי חובה. חייבים דווקא צלי אש. וצולים אותו, אז היו צולים אותו, ושמים אותו עם מצות ומרורים, ואוכלים אותו בליל הסדר של זמנם. עכשיו, יש שני סוגי קורבנות פסח. יש קורבן פסח של הדור של יציאת מצרים, שזה היה פעם אחת, זהו. פעם אחת ויחידה. אותו לילה שיצאו ממצרים, ליל שימורים, הלילה שיצאנו ממצרים, אז אכלו את קורבן הפסח בחיפזון. מקלכם בידיכם, חגוריכם, חגורים למותניכם. זאת אומרת, אתה כבר בדרך לצאת, לדרך, ועכשיו אתה אוכל את את הכבש הזה שצלית עם המצות ומרורים, צ'יק צ'קפת את המצות, לא היה זמן שהבצק התנפח, התפח, מהר עשית את זה לחם עוני, לא עבר 18 דקות מהרגע שהרבבת את המים והכמח, צ'יק צ'ק הכנסת לתנור, זה מצות, לחם עוני.
ולוקחים את המרורים, אנחנו הספרדים נוהגים חסה, האשכנזים יש להם כזה דבר שנקרא חרן, שזה חריף קצת, מר. בקיצור, מה שאתה עושה שהוא מר, יש כל מיני דעות, יש אנדייב ורדיש, כל מיני דברים שהם מרים, שכל מיני עדות משתמשים בהם. אבל בכל אופן, אתה לוקח את המרור עם המצה בזמן העם, בזמן יציאת מצרים, עם הקורבן פסח, ואוכלים אותו. עכשיו, מה זה הקורבן פסח? יש הבדל בין קורבן פסח שהיה ביציאת מצרים, לכל הקורבנות שבאו בתקופת בית המקדש שבא אחר כך. קורבן פסח, פסח של מצרים, צריכים לזכור שהמצרים היו עובדי אלילים. המצרים עבדו את הנילוס ועבדו את הכבשים. כמו שהיום בהודו, יש לך הודים שמשתחווים לפרה, וכל, תלך עכשיו בהודו, תשחט פרה מול הודים, אתה מסתכן בנפשך, הם יוצאים מדעתם. זה האלוה שלהם. אז עכשיו גם במצרים עבדו את הכבשים. הכבשים היה האלוהים שלהם. ולכן שבאו יעקב למצרים, יוסף אמר להם, תגידו לפרעה שאתם רועי צאן. למה? רועי צאן זה היה דבר בזוי, שאנשים מתעסקים עם הצאן. אז שישימו אתכם רחוקים ממצרים, כדי שלא נצטרך להתערבב עם הגויים. ואז נתנו להם את ארץ גושן שהייתה רחוקה, העיקר אל תהיו לידינו. אחר כך כתוב בתורה שמצרים התמלאה ביהודים. והתרבו והפרו והשרצו והרבו ותמלא הארץ אותם. אחרי שהמצרים ראו שפתאום כל מצרים מלאה ביהודים, איפה הם היו עד עכשיו? עד עכשיו הם היו בגטו. פתאום באים, גרים פה במרכז מצרים, הם מתערבים בביזנס, אז הם התחילו להיבעל. אמרו, תראה, מחר תהיה מלחמה, הם אויבים בתוכנו, הם התרבו, הם הלכו עם האויבים נגדנו, הם יפילו אותנו, יש להם כבר תפקידים, הם, כמו שהיום להבדיל בארץ עם הערבים. יש לך את הערבים של מדינת ישראל, לא כולם אמנם, אבל הרבה מתוכם משתפים פעולה עם האויב, כבר לא פעם ולא פעמיים תפסו אותם, מסיעים, מתאבדים, עוזרים להם, מחביאים אותם, כל מיני דברים. אלה היום זה גיס חמישי בתוכנו, מחר תהיה מלחמה, אם הערבים יבואו ויצליחו להיכנס לארץ, הם הראשונים שיעזרו להם, הרבה מהם, כן? אז מה שקורה פה, אז יש פה סכנה קיומית, שיושבים בתוכך אנשים עם זכויות, גם בני ישראל היה להם זכויות במצרים, ומחר תהיה מלחמה, פן יבוא האויב, מה כתוב? שהם יבואו ויתרבו, והם יצטרפו לאויבים ויפילו אותנו מבפנים. אז לכן זה מה שנקרא היום גייס חמישי, פחדו מזה מאוד, ואז התחילו כל הגזרות. כל העבדות הזאת התחילה בהדרגה, זה לא מהיום למחר. למשל, הדבר הראשון, בהתחלה זה היה בתשלום. איך אתה לוקח אנשים שהם אזרחי המדינה? למשל, אם אתה רוצה היום להגיד לערביי מדינת ישראל להיות עבדים, אתה יכול לעשות כזה דבר? כל העולם יקום עליך. כל חוקי הדמוקרטיה שלך מתעררים. אתה לא יכול עכשיו להיות פתאום דמוקרט עם זכויות, ופתאום להחליט לקחת קבוצה מיעוט ולהפוך אותם לעבדים. אז מה אתה עושה? בהתחלה אתה משלם משכורות, אתה מציע כסף טוב. בואו תעבדו. הם עובדים תקופה, הם מתרגלים, לאט לאט זה כבר יום עבודה, ואז לאט לאט בהדרגה, אתה לא יכול ברגע. גם הנאצים, לא מהיום למחר הכניסו את היהודים לתאי הגזים. בהתחלה היה אסור זה, אסור לשבת כאן, אסור בספסל, אסור לקבל כל מיני תפקידים, וכו' וכו'. ואחרי כל זה, פתאום זה נגמר בשואה הנוראית, כן? אז גם פה, אז ראו שהארץ התמלה ביהודים, אז מה עשו? אמרו, עוד מעט תהיה מלחמה, אז לאט לאט התחילו, ואז ככה התחיל הכל. ובסוף הם נכנסו, נהיו עבדים, 210 שנים. בכל מקרה, בוא רגע נפרט כמה מהדברים. ביציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא אמר ליהודים, תיקחו כל אחד מכם שה ותקשרו אותו למיטה. מתי? בעשירי בניסן. המצווה שעושים, מכינים את הפסח, זה ב-14 בניסן, ביום. ואוכלים אותו בלילה, בצאת הכוכבים, שזה ליל הסדר, אז אוכלים אותו, עם מצה. אבל ביום, אחרי שגמרת לבאר את החמץ, שרפו את החמץ, כל מיני דברים, אחרי כל זה, הכינו את השה, כבר אין חמץ יותר, הבית נקי, אז לא ידבק פירורי חמץ, מכינים את השה, ואחרי כל זה, מה עושים? אחרי כל זה, בלילה אוכלים אותו. עכשיו המצרי רואה 4 ימים לפני השחיטה של הכבש, של השה, כל יהודי בארץ קושר כבש למיטה שלו. אומר לו, תגיד, מה אתה עושה? אומר לו, אני הולך לשחוט את האלוהים שלך עוד 4 ימים. תנסו רגע לדמיין עכשיו, יש קבוצה של יהודים גרים בהודו, כל יהודי תפס פרה, קשר את זה לדלת של הבית שלו.
באים ההודים, אומרים, מה אתם עושים עם הפרות שלנו? למה כל אחד מכם יש לו פרה קשורה לדלת? מה יענו להם הישראלים? בטח, כי אנחנו עוד 4 ימים שוחטים אותם, עושים אותו סטייקים. מה יקרה בהודו? מאומות, מה, משטרה, בלגנים, שפיכות דמים בכל העולם. הם יצאו מדעתם, זה האלוה שלהם. הם ימסרו נפש על זה, כן? או שנאמר, אנחנו כאן חיים בארצות הברית. תאר לך עכשיו אתה הולך, מוציא את כל הצלבים מהכנסיות, חותך את כולם מהגגות, כל הצלבים, מביא את הכל ככה, כל אחד בכיכר העיר, מכינים בנזין, אש, לפידים, שואלים אותך הגויים, מה זה כל זה? למה עשיתם? מה אתם מכניסים את כל הצלבים פה למרכז העיר? עוד יומיים אנחנו מעלים את הכל באש. מה יעשו? שחטו אותנו חיים. מי יעיז כזה דבר לעשות? והנה מציאות השם אמר לבני ישראל, אל תפחדו מהם. כחלק מכל מה שקרה, לא לשכוח, זה מדובר כאן עכשיו אחרי שנה של מכות. הם רצוצים ושבורים מנטלית, לא רק פיזית. המצרים, שהיו האימפריה הכי גדולה בעולם, מרכז התרבות העולמי, חטפו 10 מכות, מתו להם, עוד מעט ימותו להם הבחורות. עד עכשיו מתו כבר 9 מכות היה להם כבר. כן, דם, צפרדי, הקינים, הרוב, דבר, שכין, הרבה, מכת חושך, ומכת בחורות עוד לא הגיעה. אז עכשיו מכת בחורות זה בלילה ביציאת מצרים, כחצות הלילה, מת כל בחור במצרים, בזמן שהיהודים התארגנו לצאת. אבל עד לרגע זה, שמכינים תסה, המצרים שואלים מה קרה, אומרים, הולכים להרוג אותם, זה כבר 9 מכות קרו להם. במכת חושך הרבה מהם מתו, אבל הרבה מהיהודים גם כן מתו במכת חושך. כתוב 50 יצאו בני ישראל ממצרים, 1 מ5 רק. זאת אומרת 80% נשארו למות במצרים, והקדוש ברוך הוא קבר אותם במכת חושך בלי שאף אחד ידע. היהודים ידעו, נעלמו 80%. אבל המצרים לא הרגישו שיהודים מתו. למה? כי אם הם היו יודעים שגם יהודים מתים, היו אומרים, זה מגפה, זה טבע. אין פה עכשיו עונש. זה כולם מתים, הנה גם היהודים מתים. למה 80% מהיהודים מתו? כמה זה היה 80%? אם רק 20% יצאו, וזה היה בערך 3 מיליון, 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60, 3 מיליון בלי הערב רב, אם הערב רב זה יותר, כי יש לך 600 אלף גברים מגיל 20 עד גיל 60, כנגדם בערך נשים, זה כבר 1.2 מיליון. מה עם כל הילדים מגיל 0 עד גיל 20? יש לך הרבה. ומה עם כל הסקנים? אז בוודאי היה בערך 3 מיליון, אם לא יותר. אבל אני הולך על המינימום. אם 3 מיליון יצאו, זאת אומרת 12 מיליון נכחדו במכת חושך. כפול מהשואה. שואה נרצחו 6 מיליון, ועד היום כבר 60 שנה לא מפסיקים לפקוט על זה בכל פינה בעולם, בכל דור ודור. והנה, ואז 12 מיליון מתו, ועל איזה אבון הם מתו? עוד לא היה תורה עדיין. לא היה תפילין, לא היה שמירת שבת. לא היה שמירת שבת, לא היה תפילין, לא היה כלום. מה היה? רק היה צריך מצווה אחת, אמונה. זה מה שהצטווינו במצרים, אמונה בהשם. לא היה להם אמונה. משה אמר, אנחנו יוצאים עכשיו למדבר, נעלה לארץ הקודש, הקדוש ברוך הוא לוקח אותנו לארץ זבת חלב ודבש, שם נקים את בית המקדש, שם נקבל את התורה במדבר, והם אמרו, טוב לנו. מספיק היינו עבדים, נגמרה העבדות, תן לנו לחזור לבתים שלנו, לבנות את הביזנס מחדש, לא רוצים עכשיו לצאת למסעות, הרפתקאות. מה כבר הפשע? לא רוצים, תן לנו לחיות פה, באמריקה, מה עכשיו? הרי שעזרא קרא לתימנים לבוא לבנות את בית המקדש, בית המקדש השני, הראשון הרי נחרב, עכשיו רצו לבנות את השני, עזרא, וכעבור כמה שנים בא נחמיה ובנו את בית המקדש. שלח איגרת לתימנים, בואו לעזור. והתימנים לא בדיוק היה להם סיר הבשר, כן? אף פעם הם לא היה עשירים בתימן, עשירים. תמיד היה מדינה ענייה, עד היום. אז מה, היה להם טוב בקהילה שלהם. לא רוצים עכשיו להתחיל לעלות, ארץ הקודש, לבנות. אמרו, עזוב אותנו, רוצים להישאר פה. שם עליהם כללה, כילל אותם. את התימנים, שהם לא רצו לבוא לבית המקדש. איזה כללה? שיהיו כל אחד מהם רוצה להיות בראש. איפה שיהיה קבוצה של תימנים, כל אחד רוצה להיות השולט. כל מקום, בבית הכנסת, בעירייה, כל מצב, זה כבר המנטליות, זה נכנס להם בגנים, זה כללה של עזרא הסופר. אתם יודעים מי זה היה עזרא? למה קוראים לו עזרא הסופר? היית אומר לו, כמה פעמים המילה השם מופיעה בפרשה? מיד אומר לך. כמה פעמים המילה אברהם מופיעה? לכן היו קוראים לו סופר.
היה לו זיכרון פוטוגרפי, כל דבר ודבר, כמה וווים יש בפרשה, כמה למדים, הכל הוא יודע. לא היה דבר פשוט, כן? אז אחד כזה שם עליהם כללה, אתה לא יכול לצאת מזה. הוא גם קילל את הסופרים של התפילים ושל המזוזות שלעולם לא התעשרו. ואני כבר התעסקתי עד היום עם עשרות סופרים ב-15 שנה האחרונות, ולא ראיתי אחד מהם שלא לחוץ לכסף. רק היום התקשר הסופר שלי, אם אני יכול לשלוח לו כסף לפני החג. אמרתי לו, אבל עוד לא גמרת את המזוזות. אמר לי, מה, אתה לא סומך עליי? מיד, אחרי פסח הכל יהיה מוכן. אמרתי לו, כמה כבר מוכן? אומר לי, 21. אמרתי לו, תגמור את השאר, תקבל את כל הכסף. אומר, לא, מה קורה לך? אני צריך כסף לחג. אין להם אף פעם כסף. לא משנה כמה הוא כותב, אף פעם אין לו כסף. למה זה? זה חלק מהכללה. ואני ראיתי סופרים שהם ממש קליברים, שמחייבים הון. רק על פרשיות של תפילין מעל $1,000 לפני 10 שנים הם היום חייבים, וכל פעם היום יש לי 5 זוגות, אתה מוכן, אני אתן לך הנחה, תקנה את 5 עכשיו במכה מראש, כי תמיד הם לחוצים לכסף. וזה דבר מעניין מאוד, כי בדרך הטבע זו עבודה מאוד טובה, מאוד רווחית. אם אתה כותב כל יום 2-3 מזוזות, אתה צריך להרוויח יפה מאוד בישראל. מה רע בלהרוויח $200-$300 כל יום בישראל? זה יופי של משכורת, לא? מציאות כולם עניים, כולם בקושי גומרים את החודש. למה? מילה של עזרא הסופר. בכל אופן, נתקדם הלאה. אז לא רצו לצאת ממצרים. אז מה קרה? השם אמר, אין לכם אמונה בי? אתם לא סומכים עליי שיהיה יותר טוב? אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. בשביל מה אני מוציא אתכם? רק בשביל סיבה אחת. כדי שאני אהיה לכם לאלוקים. שאתם תהיו בניי, עבדיי, משרתיי, איך שאתה רוצה לקרוא לזה. אתם לא מעוניינים, אני לא צריך אתכם בעולם, מה אני צריך אתכם פה? ודרך אגב, הרבה חושבים, טוב, זה היה פעם ביציאת מצרים. אבל היום, מספיק שיש קצת אמונה, זה בסדר, לא נכון. היום בדיוק יש את אותו חיוב באמונה. חייבים שיהיה לנו אמונה. רק מה, היום אנשים, הרמה של האמונה ירדה מאוד, בגלל זה סובלים הרבה. עובדים, הורגים את עצמו, עצבים, שיער לבן, מקריחים, התקפות פאניקה, פסיכולוגים, מה לא? כמעט כל הגירושים זה עניינים של אמונה. אין להם אמונה, אין פרנסה, קשה, בורחת, ההורים, מתערבים, שכנים, עצבים, בתי סוהר, סמים, כל זה ממה? כל זה, כל היום, כל בן אדם שני לוקח כדורים נגד דיכאון. כל זה זה בעיות באמונה. שיש לו אמונה איתנה, ממה הוא דואג? כל מן דאביד רחמנא לטא, כל מה שקורה לי זה מהשם לטובה. השם אמר זה לטובה? לא שואל שאלות, מה אני אכפת לי? כרגע נראה רע? נראה רע. כרגע אני עצוב, טעות שלי, אני לא אמור להיות עצוב. הכל זה חלק מהתוכנית. אם האדם כל הזמן סבלני ויודע שהשם הבטיח שהכל לטובה, הוא אף פעם לא נשבר, מה יש לי לשבר? למה יש כל כך הרבה מתאבדים היום? אחד יש לו 20 מיליון מתאבד כי הוא הפסיד 2. כל כך כואב לו ההפסד של 2 מיליון, הורק את עצמו. הוא לא מסתכל שיש לו הרבה. זאת אומרת, אין לאנשים אמונה. אבל לא רק זה, גם ביציאת מצרים שכבר יצאו, אלה שכן הייתה להם אמונה, גם הם פישלו. איפה? השם אמר, הנה אני מוריד לכם לחם מן השמיים, מן מן השמיים, ברכו על המן המוציא לחם מן השמיים, לא המוציא לחם מן הארץ. זו הייתה ברכה מיוחדת למן. יורד להם גשם של מן, השם אמר, אל תשמרו למחר. כל יום תאכלו מה שמגיע לכם, זהו, מחר יום חדש. והיו כאלה, שמו מן למחר, לקטו עוד, שמו בצנצנות, שמרו למחר. הכל הבאיש, וירום תולעים, כתוב ויבאש, וירום תולעים ויבאש. פתאום הכל נהיה תולעים והסריח. זאת אומרת, גם לא נשאר לך חיסכון, וגם קיבלת עונש, על זה שלא שמעת בכל השם. עכשיו אנשים חושבים, טוב, זה היה פעם. אבל היום אם אני חוסך, אני כל הזמן שם בצד, אני לא מקבל עונש, להפך, יום אחד אני צריך את הכסף לשעת צרה על הילדים, לחתן אותם, זה יהיה לי. ככה אנשים חושבים, אבל באמת הם לא שמים לב כמה הם נענשים. בגלל שכל מה שהם חוסכים, הם מוציאים מהאוכל שלהם, מוציאים מהבגדים שלהם, מוציאים מצדקות שהם יכולים לעשות. הרי צדקות מרוויחות לך הרבה עולם הבא. אז אתה מוותר על העולם הבא שלך, בגלל שאתה דואג מה יש, אני צריך לחתן את הילדים. או שאני אצטרך להתחתן בעצמי, רק אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא לא חסר לו, נותן להם את אוכלם בעיתו, בעת הנכונה. עכשיו יש לך מה שיש לך, תבזבז הכל, אל תפחד. עוד שנה תצטרך, יבוא לך. תבזבז הכל, עוד שבוע הבן שלך מתחתן, אל תדאג. צריך עכשיו עוד שבוע, יצטדר לך הכל. מה הראיה? אצלנו בישיבה,
כבר עברו מאות בחורים ב-17 שנה מאה שאני שם. מאות בחורים. אף אחד מהם לא היה עשיר. אולי על יד אחד אתה יכול לספור אם היו כמה שההורים שלהם עזרו להם. כמעט כל השאר היו עצמאים. 22, 24, 27, 25. כולם בגילאים האלה. יום אחד סידרו להם בחורה, יצאו, התאהבו, רוצים להתחתן. שבוע לפני החתונה פרוטה לא היה להם. לא חליפה, לא טבעת, לא מכונית, לא דירה, לא כלום. איכשהו, תוך שבועיים שלוש, מהרגע שכבר סגרו והרימו לחיים, יש להם דירה, יש להם מכונית, ויש להם הכל, ואוכל, וטבעת, וחתונה למופת, וריקודים, ושמחה, והכל 100%. שנה, שנתיים אחרי, יש גם ילדים, הם הולכים לבית ספר, והכל מסתדר. וזה לא אחד, שניים, זה מאות. רק עיוור לא רואה את ההשגחה. עיוור. ולעומת זאת, כאלה שהורגים את עצמם ועובדים, לא גומרים את החודש. הורגים את עצמם 10 שעות ביום. אלה עסוקים בתורה, עושים 600 אלף מצוות ביום, ויש להם מה שצריך. מה שצריך, לא מה שהם רוצים. אדם תמיד רוצה עוד ועוד ועוד, אף פעם אין לזה גבול. מה שצריך יש להם. תדעו לכם, כמה שאדם יותר מתעשר, נהיה יותר מפונק, נהיה יותר עצלן, נהיה יותר כבד, פחות לומד, פחות צדיק, הכל זה פוגע לו בכל התחומים. אין לך סכנה יותר גדולה לרוחניות של האדם יותר מאושר. כתוב, היזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה. לאורך כל הדורות, גדולי הצדיקים היו עניים. יוחנן הסנדלר, זה, כולם עניים היו. רבי עקיבא, רק בסוף ימיו נהיה מיליונר. כל חייו היה עני מרוד. אשתו קש בקושי היה להם. אז כל הגדולים, הכי גדולים שהיו, היו אנשים פשוטים ועניים. אף פעם לא ראית איזה אחד יושב בארמון ונהיה. היו מקרים כאלה, היה רבי יהודה הנשיא, היה רבי טרפון, שהיו עשירים גדולים. מי שעשיר גדול ונהיה צדיק גדול, מעלתו הרבה יותר גדולה ממי שנהיה צדיק מעוני. כי זה רבי יהודה הנשיא כתוב שהוא זקף את 10 אצבעותיו ביום פטירתו, הוא היה בן 120. ואמר, מימי לא נהניתי מהעולם הזה כהוא זה. לא נהניתי מהעולם הזה. והוא היה, הגמרא מתארת שהיה לו שולחן מזהב ארוך, באים כל העניים, אוכלים שם מהבוקר עד הלילה על חשבונו, והוא לא נהנה מהעולם הזה, וזה לא שקר, כי זה בתלמוד. לא מכניסים שקרים לתלמוד, תורתנו תורת אמת. אז תראו לכם שאפילו שמי שהיה לו עושר, הוא יכול היה להיות גדול בתנאי אחד, שהוא לא יתמכר לעושר הזה. רוב העשירים בימינו, איך שמתחיל להגיע להם קצת כספים, מתחילים להשתולל. קונים, מה, מחליפים, בונים, שפצים, מכונית, זה מה שקורה, מתרגלים לזה, ואחר כך כבר אין להם זמן לתורה, ליראת שמיים, זה כבר לא מתאים להם, זה לא בסטייל שלי יותר. אבל באמת, מי שלא נתן לכסף סנבר אותו, אפילו יש לו כסף, אבל המשיך בדרך שלו בצניעות ובזה, אז באמת, העושר לא הפריע לו, להפך, הוא עשה דברים גדולים. טוב, נתקדם הלאה. אז בקורבן הפסח קשרו את הפסח, את הכבש, למיטות. וביום ה-14 בניסן, שחטו אותם, והמצרים לא פצו פה, לא היה להם מה להגיד, שום דבר. ואז יש עוד נקודה שצריכים לדעת על קורבן הפסח. קורבן הפסח כתוב אינו נאכל אלא צלי, חייב להיות ברביקיו צלי על האש. אי אפשר לבשל אותו, אי אפשר לתגן אותו וכו', רק צלי אש. ועוד משהו, מה כתוב? ואינו נאכל אלא למנויו. אם אתם מתפללים בבוקר, קטע מהתפילה זה, ואינו נאכל, אומרים, הפסח, אינו נאכל אלא צלי, ומה כתוב שם? ואינו נאכל אלא למנויו. מה זה למנויו? מה יש לך מנוי למכון וינגט? מה זה מנויו? מנוי? כרטיס חבר? כן. מנויו זה מלשון למנות. לפני ששוחטים את קורבן הפסח, כל אדם ואדם יש לו את השה שלו שהוא שוחט אותו. עכשיו לא שוחטים כל בן אדם שה, קבוצות קבוצות. אתה ראש המשפחה, יש לך בנים, נכדים, שכנים, זה. כל אחד שרוצה להימנות על הקורבן שלך, הוא צריך להגיד לך מראש, תרשום אותי אצלך משה. אז אתה רושם אותו, יצחק אצלי, אשתו אצלי, מי עוד? דוד שלו אצלי. רושמים את כל השמות, ואז לפני שאתה שוחט את הקורבן, אתה רואה כמה שמות יש לך. אם יש המון אנשים, אז אתה צריך לעשות שני קורבנות. אז מישהו אחר יעשה ויפצלו את זה לשני קבוצות. כי חייבים לתת מינימום כזית לכל בן אדם. פחות מכזית זה לא נחשב אכילה.
כזית זה 28 גרם, 1 אונס, אונס אחד. אם פחות מזה, זה כבר לא יצאת לידי חובה. אז עכשיו, אחרי שאתה שוחט את השה, אתה מתפטר מהעצמות, מהאורות, מכל הגידים, כל מה שזה, כמה כבר בשר יש בזה? לא, זה לא כל כך הרבה. ועכשיו אתה צריך לתת לפחות 28 גרם לכל בן אדם, אז נגיד 60-70 איש יכולים לאכול, זהו. עכשיו, אם יש לך יותר מדי, אתה צריך לפצל. מה קורה אם בסדר, כולם יקבלו בקושי 1 אונס, 28 גרם. איזה מין הנעת חג זה לקבל 28 גרם? 28 גרם, תן את הקלמנטינה הזאת. זה בערך 28 גרם, זהו. כזו חתכת בשר, אולי טיפה יותר גדול, זה כבר 28 גרם. זה יותר גדול מזה. שני נגיסות, נגמר. אז מה זה? זה שמחת חג? אז מה היו עושים? היו שוחטים עוד קורבן, קורבן חגיגה. בליל הסדר אוכלים ביצה, מה אומרים? זכר לקורבן חגיגה. אז הקורבן חגיגה הזה, היו אוכלים על האש, שבעים, ואז מגיעים לקורבן העיקרי, שזה קורבן הפסח, כל אחד מקבל לפחות 28 גרם כזית. ואז יוצאים לידי חובה, גם עשו קורבן חגיגה, שזה החג, וגם עשו קורבן הפסח. זה היה בזמן יציאת מצרים. עכשיו, אחרי שיצאו ממצרים, היו במדבר. אחרי המדבר נכנסו לארץ. אחר כך היו בארץ 300 שנה, עד שנבנה בית המקדש בתקופת שלמה המלך. מה היה כל השנים האלה? כל אחד עשה קורבן פסח במקום שלו. שם במה, שם מקום, שם תנור. כל אחד בשכונה, בפארק, איפה שרצו. אותו דבר, מנויים, כולם נרשמים. עכשיו אנשים, מה היו עושים? כמה ימים האלה לפני פסח כל אחד רץ, בוא תהיה ברשימה שלי, בוא. עכשיו יש כאלה הם פופולריים, כולם רוצים להיות בכבש שלהם, איזה צדיק גדול, איזה מה, כולם רוצים להיות איתו, ויש כאלה מסכנים, אף אחד לא רוצה להירשב אצלם. אז אלה, יש להם בעיה, למה? נאמר עכשיו אתה, בן שלך, בן השני שלך, שלושה בנים, שניים, שלושה שכנים, שבעה אנשים. מה אתה עושה עכשיו? איך תגמור כבש שלם, שבעה אנשים? אתה בצרה, עכשיו למה? כתוב לא תותיר ממנו עד בוקר, אסור להשאיר מהבשר שלו עד הבוקר, חייבים לגמור אותו במשך הלילה. ואם נותר ממנו, חייבים לשרוף את זה. זה הולך הכל לאבדון. אז אנשים עשו השתדלות גדולה להשיג מספיק אנשים. למשל, אם אחד היה לו 100, והשני יש לו 10 אנשים, היה אומר לו, תשחרר לי 10, עשה טובה, אתה לקחת את כל האורחים. אז היו צריכים לעשות איכשהו למצוא פתרונות, כן? עכשיו, כל אחד שחט איפה שבא לו. זה היה עד תקופת המלך יושיהו. לקראת חורבן בית ראשון, שזה היה בית ראשון, עמד 410 שנים. בית שני היה 420 שנה. בית המקדש הראשון בנה אותו שלמה המלך. שלמה המלך בנה אותו, הביא עצים מלבנון, מהלבנון, משהו, היה לו אלפים של בעלי אומנות שעבדו בשבילו. היה עשיר מאוד, היה חכם שבאדם. בנו את בית המקדש הראשון. אחרי 410 שנים נחרב, הבבלים החריבו אותו. אחר כך היה 70 שנה הפסקה, בלי בית מקדש. כולם התאבלו, בית מקדש, בית מקדש, שם לימד אותם לקח, שני דורות בלי בית מקדש. ואז בא עזרא, מתקופת מלכות פרס, אחרי שהבבלים נפלו, הפרסים כבשו אותם. ואז היה מלך אחד קורש, שמייחסים לו שייכות למלך שלמה, כן? וקורש הזה נתן רשות וגם נתן כסף לבוא ליהודים, עזרה, הביא איתו אנשים ובאו והתחילו את ההכנה לבית המקדש. כעבור 13 שנה בא אחד בשם נחמיה גם, עזרה ונחמיה, מעולי בבל באו, כי הרי בבל נכבשה, בבל זה עיראק ואור כסדים זה קורדיסטן. הם נכבשו על ידי קורש ודריוש, שני מלכים, ואז הם קיבלו רשות מקורש לבוא ולהכין את ההכנה, את הבסיס של בית המקדש, הוא גם שילם כסף, היה גוי צדיק. ואחרי שהם באו, בא אחרי כמה שנים נחמיה, הביאו בעלי אומנות והתחילו לבנות את בית המקדש, עד שנפלו קורש ודריוש, ומי בא? חשברוש. ואז בעצת אשתו ושתי, מחשימה וזכרה, אמרה לו, מה אתה נותן ליהודים לבנות בבית מקדש שם בירושלים? הרי רק לא מזמן החריבו להם את זה. אז מה עשה? הפסיק את הבנייה, זה מה שקרה. אחר כך הבנייה המשיכה וכו', אבל באופן כללי ככה זה היה. עכשיו, תקופת סוף בית ראשון, ממש כמה שנים לפני שנחרב הבית, קם מלך צדיק בשם יושיהו.
עד אז, מתקופת שלמה המלך עד יושיהו, היו הרבה מלכים רשעים שהעמידו עבודה זרה בארץ ומילאו את הארץ במות של עבודה זרה. תשאלו, איך ייתכן אדם שמגיע למדרגה של מלך בדור שלפני 2,700-2,800 שנה, שהאנשים היו פי אלף יותר חכמים מהאנשים של היום מבחינת קדושה ועוצמה, איך ייתכן שאנשים כאלה, בזמן שבית המקדש קיים ויש ניסים גלויים כל יום בבית המקדש מול העיניים, רואים 10 ניסים שהיו כל יום בבית המקדש, איך ייתכן שהם שמים פסלים ואנשים באים לעבוד את הפסלים האלה? הרי אפילו היום הפלגמט הכי טיפש שיש בארץ היום, הוא לא ילך להשתחוות לפסל ויבקש ממנו בריאות ופרנסה. מה, אני משתחווה לפסלים? מה, אני מדבר לעצים ולאבנים? אז מה קרה שאנשים הכי חכמים שהיו עבדו אלילים? איך זה יכול להיות? אלא, אלה כנגד אלה עשה השם. בדור שהיו ניסים גלויים, לפני שהקדוש ברוך הוא אמר אסתר אסתיר פני מהם, ביום ההוא אסתר אסתיר פני מהם, כל עוד ההשגחה של השם הייתה ברורה לעיני כולם, ככה גם העבודה זרה הייתה עושה ניסים. אלה כנגד אלה. היה משה רבנו, היה בלעם. בלעם גם היה עושה להם ניסים, וזה היה נביא של הגויים. דבר עם השם, דברים, יודע לכוון מתי הקדוש ברוך הוא כועס, הגמרא בברכות. היה לו יכולות להתאמה הזה. מה, איך הוא הגיע לזה? הוא הרי איש הכי תמה בעולם, שוכב עם האתון שלו. אשתו זה חמור. יש יותר תמה ממנו? ומה? היה לו כוחות. למה? שלא יגידו, היהודים יש להם את משה, מדבר עם השם, בית מקדש, ניסים. מה לנו יש? איזה מין, איפה הצדק? אז נתנו להם כנגד. עכשיו, אדם היה בא לפסלים, מביאים לו פרנסה. בא לפסלים, מביאים לו בריאות. היו רואים ניסים. אז אחד היה משכנע את השני. היום בימינו יש את אותה תופעה. רק מה? אותה גברת בשינוי אדרת. הרעיון הוא אותו רעיון, רק הפסלים השתנו לרבנים היום. היום נהיה בבות. תרבות הבבות. יש לי איזה בבא, ופה ושם, ואני יודע מה, בכל מיני ערים. שמע, מקובל כזה לא ראית, אתה בא, הוא נותן לך כל מיני דברים, כמה, אתה עושה ככה, אתה קם כמו חדש מחר. גם יש, לפעמים זה באמת עובד. רוב הזמן זה לא עובד. כשזה לא עובד אתה לא שומע, אתה רק שומע מתי שזה עבד. על כל 1,000 פעמים שזה עבד, 4-5 פעמים, עושים מזה הרבה רעש כדי להביא קליינטים חדשים, כי זה יופי של ביזנס. אז היום עובדים אנשים. פעם עבדו אלילים, והאלילים כביכול עזרו. כי אחרת מה פתאום הולכים לאלילים? בקיצור, בא המלך יושיהו והחליט לנקות את ארץ ישראל מכל העבודת אלילים שהייתה ב-400 שנה שהיו לפניו. מתקופת שלמה המלך עוד עמדו במות בארץ, שאנשים של שלמה המלך עבדו עבודה זרה, במות כאלה עוד היו בארץ ישראל, ו-400 שנה אף אחד לא השמיד אותם. עד כדי כך המצב היה חמור. ומה קרה? בא המלך הזה יושיהו, שמעו טוב מה הוא עשה. דבר ראשון שהוא עשה, הוא אמר, אי אפשר שכל אחד יקריב קורבן הפסח איפה שהוא גר. חייבים כולם לבוא לעלייה לרגל לירושלים, וכולם יקריבו בירושלים ביחד, ברוב עם הדרת מלך. הבעיה שעכשיו צריכים לנקות את כל האלילים. בתוך בית המקדש יש עץ ששם מנשה. הבן של חזקיהו המלך, שהיה צדיק גדול, היה לו בן מנשה. מנשה היה אחד המלכים הכי רשעים בהיסטוריה. רק מה? רק מה? בסוף ימיו הוא חזר בתשובה. 55 שנה הוא היה מלך. לא היה עבודה זרה שהוא לא עבד. עד שרצו לתגן אותו בתוך סיר, כן? ואז השם עשה לו נס, הוא קרא לכל האלילים שלו, כן? לא ענו לו, לא פצו פה. ואז הוא אמר, אם אתה ריבונו של עולם, באמת המשגיח וכו', תציל אותי ממצבי, ואז הלאה נעשה לו נס, והבלון הזה התחיל לעוף, הוא נחת באיזשהו מקום, ובאמת חזר בתשובה. מראה אומרת, שאני חושב שזה היה אביי או רב אשי, אחד מהמוראים, יום אחד הוא נתן שיעור לתלמידים שלו בישיבה, והוא אמר היום, מחר אנחנו נדבר בשיעור על חברנו מנשה. הוא דיבר על המלכים שאין להם חלק לעולם הבא, אז הוא אמר, הוא קרא לו חברנו מנשה. בלילה בחלום, בא לו המלך מנשה, אומר לו, חצוף שכמוך, אתה קורא לי חבר שלך? אתה חושב שאתה ברמה שלי בכלל? תגיד, שיש לך לחמים עכשיו, מאיפה בוצעים מהלחם? שואל אותו הלכה פשוטה.
איפה צריך לבצוע מהלחם? הוא אמר לו, מה זה משנה מאיפה? מאיפה שאתה רוצה. אמר לו, לא, מהארץ שכמוך, לא נכון. צריך לבצוע מהמקום הכי אפוי. הלכה כזאת אתה לא יודע ואתה קורא לי חבר שלך? אז הוא אמר לו, אם אתה כזה גדול שאתה מתבייש שאני אומר שאני חבר שלך, סוף כל סוף אני לא עובד עבודה זרה. אתה עברת על העבירה הכי חמורה בתורה, עמדת אלילים, הכתת את הרבים. אז מה אתה נפגע שאני קורא לך חבר שלי? אני צריך להיפגע שאתה חבר שלי. הוא אומר לו, אם אתה היית חי בדורי, היית מרים את הגלימה שלך, אז היו לובשים גלימות. היית מרים את הגלימה שלך ורץ בכל הכוח לעבוד את האלילים האלה. אם היית רואה איזה כוח היה להם. ככה הוא אמר לו. זה גמרא זה מופיע. זאת אומרת, רואים שהאלילים האלה, לא, זה לא סתם, זה ממש היה דבר חזק. עד כדי כך שחזל ראו שאין אף אדם שיכול לעמוד בניסיון הזה. כמו בימינו נשים. אנשים חילונים, יש לו חברה, אתה אומר לו בוא תחזור לתשובה, שמור שבת, מסכים, תפילין, מסכים, כשר, מסכים, תורה, מסכים. אתה אומר לו תעזוב את החברה שלך, וואה, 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 מוכן למות, לא, אני לא יכול, אני מואב, זה גילוי הריות, התאווה הזאת הוא לא יכול לעמוד בזה. כולם נופלים איכשהו, ענייני נשים, ראיות אסירות, זרע לבטלה, כל סביב ההריות היום. כל העולם, כל התעשייה של העולם הזה זה סביב האווירה הזאת של גברים ונשים. בסמים, בגדים, פרסומות, טלוויזיה, כל זה למען הדבר הזה. חז"ל התפללו שיתבטל התאווה לעבודה זרה, שיתבטל מהעולם, כי ראו שאנשים לא יכולים לעמוד בזה, ובאמת התבטל. ומה בא ממקום זה? הנה, הריות. בא הריות ודברים כאלו היום. אבל היצר הזה של עבודה זרה היה חזק מאוד. אז מה עשה המלך יושיהו? התחיל לנקות. קודם כל הוציא את האשרה שמנשה העמיד בבית המקדש. אחר כך ניקה את כל הבמות שאנשים של שלמה המלך העמידו. איך יכול להיות שלמה המלך נתן לנשים שלו לעשות עבודה זרה? החכם שבאדם, מלך צדיק, בן של דוד המלך. יש כמה פרקים בתהילים שהוא כתב. בגיל 12 היה מלך, שופט כל הארץ. יודע שיחת מלאכים, יודע שיחת דקלים, יודע שיחת חיות, כל סודות העולם, שדים, הכל הוא יודע. איך אחד כזה נתן? קודם כל, הבעיה של שלמה הייתה ככה. בתורה כתוב שלמלך אסור שיהיה לו יותר מ-18 נשים. כל הנשים וכל הפילגשים שיש לו, מקסימום 18. מה זה פילגש? פילגש זה אישה שהיא אשתו לכל דבר, רק אין לה כתובה וזכויות כמו אישה נשואה. יכול להביא את הילדים, יעקב היה לו שני פילגשים, כן, זלפה, בילה, השבטים נולדו חלק מהם מרחל ולאה, וחלק נולדו מהפילגשים. זאת אומרת, פילגש זה הדבר לגיטימי לחלוטין. למה קוראים לזה פילגש? אם שוברים את המילה פילגש, מה מקבלים? פלג שם. פילגש, פלג שם. מה זה פלג? חצי. שם, שם השם. חצי שם השם. מה זה חצי שם השם? כתוב שאיש ואישה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם. אם לוקחים את היוד מהאיש ואת ה' מהאישה, זה השם יה, נכון? אז יש לנו יוד והי, כי יוד והי. ומה, איפה זה הו' והי? שהוא כותב לה כתובה, כתובה באמת צריך היה לקרוא לזה כתב. כל כתב שהיו כותבים קראו לזה כתב, שטר, כתב. מה זה פתאום זה נהיה כתובה? למילה כתב הוסיפו ו' ו-ה', שיהיה לנו י' ה', ו' ו-ה', י' ה', ו' ו-ה', שם השם. זה הנישואים, גבר ואישה עם הכתובה ביחד, י' ה', ו' ה'. זה זכו שכינה ביניהם, אוקיי. פילגש לא היה כתובה, אז היה רק פלג שם, אז לכן קראו לזה בתורה כתוב, לא כתוב פילגשים, כתוב פלג שם, הסתכלו בתורה, אין י', פלג שם. קוראים את זה פילגשים, אבל פלג שם, זה מה שכתוב. פלג שם, הכוונה יש רק את היוד והי של איש ואישה, אבל אין את הו והי כי אין כתובה. אז המנהג הזה היה נפוץ, כל האנשים הגדולים, העשירים, המלכים, היה להם פילגשים. אבל אחרי שחזל תקנו שחייבים לתת לאישה כתובה, אז המנהג הזה עבר מן העולם. אבל מלך עד 18 נשים, כולל הפילגשים, מקסימום. מה אמר שלמה המלך? אני אקח יותר ולא יחטא.
למה? אני, יש לי תוכנית. אני אקח את כל הנסיכות של כל העמים, של כל השבטים בכל העולם. כולם הרי מתים להתחתן איתי. אני אגייר אותם, אלמד אותם קורס ביהדות, יעביר אותם את כל מה צריך, אמונה באל אחד, שיצאו מהאלילים, מעבודות זרות שיש בכל העולם. והעולם מתנקה מכל הזוהמה הרוחנית שיש בו. ואני אשלח אותם חזרה לעם שלהם, וככה אני אפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בכל העולם, וכולם יבינו שיש אל אחד, והתקיים בנו הפסוק, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. אז הוא התכוון לטוב. רק מה, שהקדוש ברוך הוא כתב את התורה, הוא ידע שיהיה שלמה ויהיה לו תוכניות, ואף על פי כן כתב, אסור מעל 18, אל תערב את דעתך האישית. אני אמרתי, אסור, אסור זה אסור. אל תעשה חשבונות, אסור זה אסור. אתה הלכת ועברת, מה כתוב בסוף ימיו של שלמה? ויעש הרע בעיני השם. נשותיו איתו את ליבו מעם השם. הרחיקו אותו מהקדוש ברוך הוא. כל אחת מהם עשתה עבודה זרה, השן בבית שלו, ומתוך זה לאט לאט זה נדבק בו עבודה זרה, כן? כמו יהודי צדיק שיושב לומד תורה בכנסייה. התומעה של הכנסייה נדבקת בו. אחרי שנה, שנתיים, הוא פתאום רוצה ללכת לחוף הים או לדיסקוטק. מה קרה? אתה יושב במקום של תמאים, אתה נהיה תמא. אמור לי מי חברך ואומר לך מי אתה. אתה יושב עם התמאים, אתה נהיה כמותם. אז מה קרה שם? אז באמת, שלמה בסוף ימיו, כתוב עליו פסוק נוראי בתנך. כל העולם קורא את הסוף שלו, שהיה האיש הכי ענק שהיה, הכי חכם, גיל 12 מלאך, דברים אדירים. בסוף מה כתוב עליו? והיה עשרה בעיני השם. איך אומרים? בשנייה אחת מילית התדלי ובעדת בו. אז עכשיו, נשותיו של שלמה היו עובדות בסתר עבודה זרה. לא כל הגרים הם אמיתיים. יש כאלה ממשיכים השטויות שלהם. וזה נשאר בארץ 400 שנה. כמעט 400 שנה. אז הוא ניקה את הכל, המלך יושיהו. אחר כך הוא הלך לגי בן הינום. איפה באה המילה גיינום? על שם הגי הזה, זה עמק, שנקרא גי בן הינום. אבל גיא בן הינום זה עולם מסוים. זה לא, לא, יש גיא הינום, אבל גיא בן הינום זה עמק. מה היה בעמק הזה? היו הגויים מעמידים שם במות ופסלים גדולים, והיו מעבירים את הילדים שלהם באש. היה נולדים להם תינוקות. כתוב בתורה, אחד מתרי"ג מצוות, אחד מה-365 איסורים שיש בתורה, זה לא תיתן מזערך למולך. מה זה? לא תיתן מזערך למולך. הבנים שיצאו לך, אל תיתן אותם למולך. המולך הזה זה שם של עבודה זרה, שהגויים היו לוקחים את התינוקות, זורקים אותם לאש. רק מה? יש מחלוקת בחזל, מה בדיוק הם היו עושים? האם באמת היו שורפים את התינוקות למוות, או שרק היו מעבירים אותם באש? ככה, כמו שילד מעביר את היד שלו בתוך האש, משחק עם הנר של ההבדלה, מתלהב, אז ככה הם היו מעבירים אותם בתוך האש. One way or the other, בכל מקרה, זה עבודה זרה. והיו יהודים שמתפתים והולכים גם לעשות את זה. הרי כל הדברים האלה היו כבר בתקופת אברהם אבינו. שאחד הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שיגיד לגויים שהוא לא מעוניין שיהרגו את הילדים שלהם בשביל לחפש את האלוה. ואברהם כל הזמן דרש, זה עבודה זרה, זה עבודה זרה, ובסוף השם בחן אותו שיקח את הבן שלו, והשחט אותו בגיל 99 שסוף סוף בא לו בן, שהשם אמר לו לא יירש העבד הזה אותך אלא זרעך יוצא ממך. ובסוף מה יצא? אומר לו קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ועלהו לעולה וכו' וכו'. כן? זאת אומרת זה היה ניסיון קשה, כי אני לימדתי את כל העולם שאסור להקריב ילדים. פתאום בא השם אומר לי תקריב את הבן שלך, איזה חילול השם. אבל הוא לא פצע פה, אין שום בעיה, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו וכו', רץ מהר לקיים את המצווה. בגלל זה כתוב בתורה, אהבתי את אברהם. כמה אנשים זכו שכתוב עליהם בתורה של השם, שהשם אוהב אותם. לא יודע אם יש עוד כזה דבר. אהבתי את אברהם, ככה כתוב. אברהם הוא אבי כתוב. אהבתי את אברהם עקב אשר שמר את תורותיי, מצוותיי וחוקותיי, וכתוב שלמען ילמד את בניו. בגלל שידעתי שאברהם ילמד את מה שלימדת אותו לבניי, אז בגלל זה אני אוהב אותו. בכל אופן, עכשיו יושיהו מנקה את גיא בן הינום. כל הבמות שהעבירו שם ילדים למולך, הכל הוא ניקה. ניקה את הבמות בזמן שלמה, ונשאר עוד דבר אחד לנקות, שזה האלילים שירובעם בן נבט שם.
היה מלך, קראו לו ירובעם בן נבט. בתקופתם היה מלכות יהודה ומלכות ישראל. בישראל מלך המלך רחבעם, ובישראל מלך ירובעם בן נבט, שהוא אחד מהמלכים הרשעים שאין לו חלק לעולם הבא. רק מה ההבדל בינו לבין שאר המלכים הרשעים? שאר המלכים הרשעים לא היו תלמידי חכמים. הוא היה תלמיד חכם ענק, שכתוב עליו שכל נושא בתורה היה לו 127 מהלכים, איך לפרש אותו ואיך להסביר אותו. מרוב שהוא היה ענק בתורה. מה הרס אותו? הגאווה שבו. הוא היה גאוותן גדול. מה הוא אמר? הוא אמר, עכשיו יש עלייה לרגל, שלושת הרגלים. צריכים לעלות כולם לירושלים. בעזרה שם יש כיסא של המלך, יושב רק מלך אחד. השני צריך לעמוד. מי יושב שם? המלך של ירושלים, שזה רחבעם. שהוא מיוצא שלמה המלך, כן? יושב שם רחבעם, ואני, כן, ואני אעמוד, מה יגידו כולם? אני סתם, אחד העם. אני לא מלך. תראה, הוא יושב ואני עומד. מה עשה? סגר את הדרך לירושלים, הייתה דרך ראשית, סגר אותה, והעמיד פסלים שם, שם משטרה, והעמיד פסלים ואמר, כולם יעבדו את הפסלים. אז מה, אנשים מטומטמים? רצו ללכת לראות את הניסים של בית המקדש, להקריב קורבן הפסח, לאכול מצות בבית המקדש, בירושלים. מה עכשיו אתה אומר להם, בוא לפסלים? מי יבוא לפסלים? אז לא הלכו לירושלים. אז אנוס רחמנה פטרי, אני אנוס, אז אני אשאר בבית. אבל הכריח אותם לבוא לפסלים, פחדו ממנו. כל זה בשביל הגאווה שלו, שלא יגידו הנה הוא עומד. בסוף, לקראת סופו, הקדוש ברוך הוא בא והציע לו עסקה. אמר לו, סוף כל סוף למדת הרבה תורה ואתה יודע הרבה תורה, תחזור בך, תחזור בתשובה, ואתה ואני ובן בן ישי, דוד המלך, נטייל יחדיו בגן עדן. מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? מי בראש? הוא היה מלכות ישראל או? כן, אמר מי בראש? ישראל. אמר מי בראש? אמר לו בן ישי. אמר לו לא מעוניין. שומעים? ואני כבר אמרתי לכם באחד הדרשות, אני מכיר איזה אחד שהוא לא בא לברית מילה לעולם, אלא אם כן הוא הסנדק. אם אתה אומר לו שהוא לא הסנדק, הוא לא נכנס. למה? שלא יגידו שהוא אחד העם, הנה הוא עומד כמו כולם. איך זה? כי הוא רגיל שנותנים לו סנדקות, אז הוא לא נותן לי סנדק, זאת אומרת הוא לא מחזיק מני, אני לא יכול לעמוד שם. גאווה זה מחלת נפש. לא תמיד אדם שולט בזה. לפעמים אדם בבית הכנסת, מישהו יושב לו בכיסא, והוא יושב במזרח, איפה שכל המכובדים, כי הוא תרם את בית הכנסת. אז איזה אחד אורח שלא מבין מימינו או משמאלו, התיישב לו במקום. אז עכשיו הוא בא, משתולל, חצוף, מה אתה יושב? למה אתה לא מברר? שאלת את הגבאי, וכולם מסתכלים, והוא צועק וזה, והוא עושה לעצמו פי אלף יותר בושות, היה עדיף שישתוק, יישב בסוף, אבל הגאווה מעבירה אותו על דעתו, אז הוא כבר מביא לעצמו יותר בושות, העיקר שלא ישבו לי במקום, כן? כל מיני דברים כאלה מוזרים, כמו החזנים, כל אחד שיש לו קול, כל הזדמנות רוצה להדגים את קולו. כמה חזנים אתם מכירים בעולם שיש להם קול של זמיר והם נחבאים אל הכלים? לא, לא, תן לו, תן להו, תן להו. כן? אני פעם ראיתי חזן שהוא נחשב לחזן המרוקאי הכי גדול בעולם, ב-40-50 שנה האחרונות, ובא אליי לבית הכנסת במונסי, קוראים לו חיים לוק, אם שמעתם עליו, יש לו תזמורות שלמות, הוא מנגן אצל מלך מרוקו עד היום. היום הוא כבר בן 70, כן, יש לו היסטוריה רצינית, הוא גדול חזני מרוקו בדור הזה. בא אליי לבית הכנסת, אמרו לי, אני לא הכרתי אותו אז, אבל המרוקאים ישר קפצו כמוצא שלל רב, כמעט התעלפו שראו אותו. מהר, מהר, תן לו להיות חזן, זה החזן הכי גדול. נתתי לו להיות חזן, אני כבר שר יותר יפה ממנו. הוא הכביא את הקול שלו, סתם רגיל עשה, לא סולסולים, שום דבר. רגיל התפלל. אמרתי לעצמי, זה גדול החזנים? אז בלב שלי אמרתי, כנראה אלה סתם מתלהבים. אחר כך שמעתי שהוא זוכה בכל מיני פרסים בכל העולם, ובאים מלאכים לראות אותו, והנסיכים מזמינים אותו במטוס פרטי. אמרתי, תשמע, העולם לא טועה. אם הוא הגיע לכזה מעמד, ועד שבעצמי שמעתי אותו פעם שר איזה מנגינה מרוקאית מהמקורות, ואז הבנתי למה מתכוונים. אבל שהוא בא, לא עשה רושם. פלל רגיל, זריז, גמר את הכל. אבל בדרך כלל, כל אחד שהקול שלו כשמו עורב, הוא חושב שהוא זמיר.
ועל זה נאמר, כשאין זמיר, גם עורב יחשב לזמיר. לפעמים אין זמיר, אז יאללה, בסדר, תביא איזה עורב שיזמר לנו. מה יש לנו לעשות, כן? וקיצור, אז זה באמת קשה, להיות זמר, להיות פייטן, להיות מפורסם, ולא להשוויץ, זה מאוד מאוד ניסיון קשה, מאוד. ואם אתה בא אצל הרב עובדיה יוסף, אתה מתחיל לסלסל יותר מדי, הוא מאבד את הסבלנות אליה, תגידו לו מהר, אין זמן, זה ביטול תורה. בזבז לנו את הזמן, בא לשיר לנו שירים. למה? התורה חשובה לו, לא רוצה עכשיו עוד חצי שעה לבזבז סתם, בגלל שהוא רוצה לעשות עלינו רושם. רוצה מהר להיכנס לחדר וללמוד. אהבת התורה, כן? טוב, לפני שמסיימים עוד כמה דברים, אז באמת, אחרי שהוא ניקה את כל הארץ, אז הוא עשה גזרה שאסור יותר להקריב קורבן הפסח בחוט בשאר הארץ, רק בירושלים. ואז באו כולם לירושלים, והיה מחזה מרהיב. בירושלים גרו אז 100,000 יהודים, 100,000. ובאו בערך עוד 500,000. אז איפה גרו עוד 500,000? לא לשכוח, ירושלים לא הייתה גדולה כמו היום. רמות, ביתר, כל הפסגת זאב, כל הנספחים האלה, זה לא היה חלק, זה רק עיר העתיקה היה ירושלים. אז 100,000 כבר גרו שם, כבר היה גם ככה צפוף. איפה עכשיו תיתן לחצי מיליון אנשים לישון? אז היו ישנים ברחובות, בערים, היו ממלאים את כל ירושלים באוהלים ובסוכות. פיקניק המוני, מלא כבשים, ומביאים את הכבשים ושוחטים ריח של על האש בכל ירושלים, ועושים את ליל הסדר, כולם בחבורות, יושבים ככה על סמיכות, ועושים את ליל הסדר, ואסור היה לחייב שכר דירה לתושבי ירושלים. כל מי שהיה לו חדרים והביא משפחה, חברים, אסור היה לחייב רנט, אין שכר דירה. למה? הקדוש ברוך הוא אמר, ירושלים שלי, אני הבעל הבית של ירושלים, אתם גרים בירושלים, אתם אורחים שלי. אורח שמביא אורח לא מחייב אותו שכר דירה, הוא בעצמו אורח. וגם אם נתת מיטה למישהו, השאלת למישהו מיטה, אסור חייב אותו על זה. אז מה יצא להם מכל הכאב ראש הזה? שהאורות שפשטו מהכבשים, הם היו משאירים להם. כל האורות, הרי יש צמר, מורידים את הצמר, עושים מזה בגדים, סמיכות, בגדים, אז זה צמר יש לו ערך. והאורות עושים מזה ספר תורה, עושים מזה תפילין, עושים מזה בגדים, ספות, נעליים, יש לזה ערך. אז את האורות הם קיבלו, אבל כסף אסור היה לחייב. חוץ מזה, כתוב בגמרא שמעולם לא אמר, זה במשנה בפסחים, מעולם לא אמר אדם, צר לי המקום בירושלים. בירושלים נקראת ארץ צבי. למה ארץ צבי? האור של הצבי, כמה שאתה מותח אותו, הוא נמתח עוד ועוד ועוד, כמו גומי, נמתח ונמתח ונמתח. ככה ירושלים הייתה, היה נס גלוי. היו באים ובאים ובאים, ולכולם יש מקום. ונמתח ונמתח, והכל מסביב, אף פעם לא היה צר. ממש מדהים. בקיצור, בתקופת בית שני שהרומאים היו, עד שהרומאים החריבו את הבית, כל פעם שעלו לרגלים, אז הרומאים הביאו צבא, כביכול משטרה, כדי לבדוק שמשלמים מיסים והכל וכולי, ושאין בעיות. והיו באים גרים מיוון וממצרים, ומביאים צמים, תבלינים, בגדים, והיו באים למכור את זה במועד. וכל זה דברים שהם צריכים אותם לצורך החג, אז היה מותר. והיה יריד ענק של כל מיני דברים ופסמים, והיה משהו, אווירה משגעת שם. וככה היו הימים של בית המקדש, זה מה שהפסדנו באבונותינו הרבים. והגמרא אומרת, רבי יהושע אומר, בניסן נגאלו, בניסן עתידים להיגאל. כמו שהגאולה הייתה בניסן, גם בניסן עתידים להיגאל שיבוא המשיח. אבל... אז עכשיו, לא... בניסן הכוונה יש סיכוי יותר גדול, יכול להיות גם ביום אחר, אבל בניסן יש ניסוי גדול. והנביא מיכה אמר, כי ימי צאתך ממצרים הראינו נפלאות. כמו שהיה נפלאות במצרים, כך היה בגאולה. אותו דבר, ניסים גלויים. ומה עוד? עוד דבר שצריכים לדעת, הגמרא, בגדה של פסח, יש כמה דברים שצריכים לשים עליהם לב טוב טוב. קודם כל, מהקערה ששמים שלוש מצות, מרור, חרוסת, כל מה שצריך, כן? סודות בקערה, יש בזה לפי הקבלה, או תפארת, יסוד, כל מיני עניינים, כן?
ההגדה מתחילה, עבדים היינו לפרעה במצרים, השם הוציאנו בזרוע נטויה, וחולים לא היו מוציא אותנו, עד היום היינו נשארים שם עבדים, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. יש קטע של זוהר שקוראים בהתחלה, ששם כתוב שבזמן שבני ישראל משבחים לקדוש ברוך הוא בליל הסדר, הקדוש ברוך הוא מכנס את המלאכים פמליה של מעלה, ואומר להם בלכו ותראו את בניי איך הם משבחים אותי על שהוצאתי אותם מארץ מצרים. ובאים המלאכים ומתפזרים בכל העולם איפה שיהודים משבחים את השם, וחוזרים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו כמה נאה שבחרת באומה זו. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא כביכול, זה מטאפורה, מקבל יותר כוח ושליטה על העולם. זאת אומרת אנחנו וזו בשחקים, אנחנו מחזקים אותו, את הקדוש ברוך הוא כביכול, על ידי זה שאנחנו משבחים ומעריכים ואנחנו לא כפויי טובה. הגמרא אומרת, האגדה אומרת ככה, מעשה ברבי אליעזר ורבי יהושע ורבי אלעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי טרפון, חמישה תנאים מחיי מתים, שהיו מסובים בבני ברק. מי מביניהם היה גר בבני ברק? רבי עקיבא, שהיה הצעיר מביניהם, חוץ מרבי אלעזר בן עזריה, הוא היה הכי צעיר. רבי אלעזר בן עזריה נהיה נשיא בגיל 18, נעשה לו נס, הוא קם בבוקר הקדימה של הזקן שלו הלבין כדי שיכבדו אותו. הם היו יושבים ודנים בסיפור יציאת מצרים עד אור הבוקר, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם הגיע זמן קריאת שמע של שחרית, עד כדי כך הם דיברו ביציאת מצרים. אז הגמרא אומרת, המשנה, האגדה אומרת ככה, תשמעו טוב, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה זה הרי אני כבן 70 שנה? אני כמו אחד בן 70, אבל אתה בן 18. מה זה לא זכית ש-70 שנה יגידו את יציאת מצרים בלילות? סוף כל סוף אתה רק 18 שנה, ורק מגיל בר מצווה התחלת לשמור מצוות, אז אתה מדבר על 5 שנים. מה זה הרי אני כבן 70 שנה, וב-70 שנה האלה לא שמעתי שידברו על יציאת מצרים בלילה. אלא מה עשות כאן? הוא היה גלגול של שמואל הנביא. שמואל הנביא נפטר בגיל 52, והגמרא אומרת שהוא היה שקול כמשה ואהרון ביחד בגדלותו. והוא היה זוכר את הגלגול הקודם שלו, שנפטר בגיל 52 והיה ענק. שמואל הנביא מדבר עם השם. בתקופת שאול המלך הוא היה הנביא, גם בתקופת דוד. שמואל הנביא חזר בגלגול של נשיא ישראל, בגיל 18 מינו אותו לנשיא על כל החכמים, היו שם אנשים בני 70-80 שלמדו תורה כל החיים שלהם, גאוני עולם, והוא הפך לנשיא הסנהדרין שלהם, נשיא ישראל. והוא אומר, הרי אני כבן 70, למה? תוסיף 52 שנה מהגלגול הקודם שלי, ועוד ה-18 שנה שלי פה, אני עכשיו בן 70, 70 שנה אני חי, ולא ראיתי שמדברים על יציאת מצרים בלילות. מה הוא מדבר? בקריאת שמע שאומרים בבוקר, אומרים שלוש פרשיות. אחרי שאומרים שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מיד מתחילים, ואהבת את השם אלוקיך. פסוק, פרק שני, והיה אם שמוע תשמעו. פרק שלישי, ויאמר השם אל משה, דבר בני ישראל, ואמרת להם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. ונתנו הציצית הכנף פתיל תחלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו, איך זה נגמר? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. הוא מדבר על הקטע הזה, אומר 70 שנה אני חי, ולא ראיתי שאף אחד יזכיר את הפרשייה השלישית בקריאת שמע של ערבית. כל מי שעושה שמע ישראל של ערבית, אומר רק את השתי פרשיות הראשונות, בבוקר אומרים שלוש, כי זמן ציצית זה ביום. אז ביום שזה בוקר, שמתחיל זמן ציצית, אומרים שלוש פרשיות כולל ציצית. אבל בלילה זה לא זמן של ציצית, לא אמרו. עד שבא חכם שקראו לו בן זומה. ובן זומה, מה אמר? למען, הוא אמר, לא, חייבים להגיד את יציאת מצרים גם בלילות. איך הוא יודע? למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. יש כאן מילה מיותרת בפסוק. מה אתה צריך לכתוב כל ימי חייך? תגיד למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים בימי חייך. מה צריך כל ימי חייך? אלא הקול הזה בא לרבות משהו. כל קול בתורה בא לכלול משהו אחר. כן? כמו שאומרים את, גם את בא לרבות. כבד את אביך ואת אמך. בשביל מה צריך ועוד את? כבד את אביך ואמך.
מה צריך? ואת אמך, לרבות את אחיך הבכור. זה הסוד. שגם אחיך הבכור, אתה צריך לכבד אותו. מה זה כל ימי חייך? ימי חייך זה הימים של האור, האור של היום. כל ימי חייך לכלול גם את הלילות. למה כתוב כל? כי כל היום זה 24 שעות. רק ימי חייך זה רק הימים. ימים זה זמן אור, מהזריחה עד השקיעה. כל ימי חייך זה כל היום כולו. חכמים חלקו עליו. חכמים אמרו לו, זה לא הכוונה של הפסוק. ימי חייך זה העולם הזה, זה הסוד פה. כל ימי חייך להביא לימות המשיח, כולל בימות המשיח, שעדיין נצטרך להגיד את זה. מסקנה הוא צדק, אנחנו רואים שעכשיו אנחנו אומרים את זה בלילה גם. מצוות ציצית, אף על פי שהיא לא בלילה, למה מזכירים את זה בלילה? כיוון שסוף כל סוף היא מדברת על יציאת מצרים. והוא אומר, כל ימי חייך, הכוונה גם בלילות להזכיר את יציאת מצרים. וכל המרבה הרי זה משובח. בקיצור, יש עוד הרבה מה לומר, אבל אני רוצה רק שתדעו דבר אחד, עדיף מעכשיו ועד פסח לגמור את כל החמץ שיש בבית. כל מה שיש, עוגיות, זה, הכל לגמור לאכול. אם אין לכם הרבה בקבוקי וויסקי בבית, אז עדיף לגמור עם כל החמץ ולא צריך למכור כלום לגוי. לא להשאיר חמץ, לבדוק בתבלינים שאין חמץ, בתפריט, מה יש שם. אם יש ויניגר, זה יכול להיות מחיטה, חומץ. מתפטר מזה. אם יש קמח, או וויט, ברלי, כל הדברים האלה, חיטה, שעורה, שיפון, שיבולת שואל, כן? כוסמת, כל הדברים האלה, אז להתפטר מזה, או לתת לגוי מתנה, או לאכול את זה עכשיו, לגמור עם זה. אם יש לך הרבה בקבוקי וויסקי, זה יקר, ואתה לא רוצה עכשיו להתפטר מזה, אז תלך לרב שימכור לך את זה לגוי. אבל אם אין לך דברים יקרים, בשביל קצת ספגטי וכמה פיתות, אתה הולך לעמוד בתור, למכור את זה לגוי, בשביל 10 דולר, מה זה? כבר אתה צריך לתת לרב דמי שירות, יותר ממה שכבר החמץ שלך שווה. עדיף שתשרוף אותו בשריפת חמץ, וזהו. רק מה? יש דברים שלא כתוב עליהם כשר לפסח. זה לא אומר שהם חמץ. קופסה תירס. זה לא כשר לפסח. כי לא הייתה השגחה שלא יכניסו שם בשנת הפועלים לחמים. אולי יש לו קצת פירורי לחם בידיים בזמן שעבדו שם במפעל, נפל איזה פירור. אולי. סיכוי הוא קלוש, אבל אולי. לא השגחנו, אם כל השנה אסור להכניס חמץ למפעל, אז יש להם השגחה אוטומטית לפסח. אבל אם זה רק לימות השנה, אז אנחנו לא מתחייבים. זה לא אומר שזה חמץ. אתה יכול להשאיר את זה בארונות, לשים על זה, לסגור את זה, ולכתוב לא כשר לפסח. לא צריך למכור את זה לגוי. בסוף הפסח, אתה אוכל את זה. אשכנזים, אשכנזים הם לא אוכלים קטניות, לא אוכלים בוטנים, כל הדברים האלה, תירס, חומוס, כל הדברים האלה, הם לא אוכלים קטניות. זה מנהג שלהם, כי בזמנם הם פחדו שהקטניות מתערב עם חיטה ושעורה בשווקים. לכן החמירו, אבל זה לא אומר שזה חמץ. גם אשכנזי שמוכר קטניות לגוי הוא עם הארץ שאין דוגמתו. קטניות זה לא חמץ. מה, זה בוטנים אתה מוכר לגוי? מה אתה מוכר את זה? אסור לך לאכול, בסדר. ספרדי גם מותר לו לאכול. אבל לך אסור לאכול כי אבותיך נהגו חומרה. בסדר, אז אתה מחמיר כמו אבותיך. אבל לבוא ולחשוב שזה חמץ זה טיפשות. אלא לא צריכים למכור את זה, רק מה שממש חמץ ואתה רוצה למכור לגוי אתה יכול, אבל אני אומר אין מצווה למכור לגוי כמו שאנשים חושבים, זה לא בעשרת הדיברות למכור חמץ לגוי, זה רק כפתרון למכולת, לסופרמרקטים שיש להם הרבה חמץ ולא רצו שהם יפסידו הון, אז לכן עשו להם יותר שימכרו לגוי והגוי נותן מקדמה וממוצא הפסח הוא צריך להביא את שאר הכסף, כיוון שהוא לא הביא, אז כביכול היהודי קונה את זה חזרה ממנו, במוצא פסח. אבל הגוי באמת שנתן מקדמה, גמרנו, החמץ שייך לו. אף על פי שזה נשאר בסופרמרקט, הסופרמרקט נעול, לגוי יש מפתח, הוא יכול לבוא לקחת מה שהוא רוצה. אם בסוף הוא יתחרט, מה שהוא לקח הוא חייב שלם. מה שלא, לא, אז הוא אומר לא רוצה את הדיל, גמרנו, היהודי קונה את זה מנו חזרה ונגמר. אבל זה לא עשו בשביל בעלי בתים, שיש להם איזה כיכר שניים של לחם או איזה שני בקבוקי בירה. או קצת ספגטי או עוגיות. זה תגמור, תגמור. תתחיל לתת את זה לילדים, לשכנים, זה, תשים קצת בבית הכנסת, יאכלו בבוקר, נגמר. כי אנשים חושבים, חייבים ללכת למכור חמץ. לא, זה רק אם נתקעת עם בקבוקי וויסקי יקרים וכדומה, אין לך ברירה, אתה לא רוצה להפסיד הרבה כסף, אז אתה הולך אל הרב. חוץ מזה עוד כמה דברים, יש בשני הלילות אומרים שהחיינו בליל הסדר,
הלילה השני שלובשים איזה בגד חדש או משהו, כיוון שזה יום טוב שני, סוף כל סוף, אז הם רוצים שגם שהחיינו יחול על הבגד. אומרים הלל בלילה, בבית הכנסת, בדרך כלל תמיד אומרים הלל רק ביום, בפסח, בהתחלה של פסח, אומרים גם הלל בלילה, אחרי התפילה. יש כמה דינים שונים בפסח, שער השבוע אומרים רק בבוקר הלל, אבל בלילה זה נדיר שאומרים וזה רק בפסח. אפיקומן, חייבים להשאיר מקום בבטן, לא לסבוע בסעודה, חייבים לאכול קצת מאוד, קצת בשר, קצת אורז, אולי תפוח אדמה, שניים, זהו. כדי שתישאר רעב לאפיקומן של הסוף, יש אומרים שהמצה שצריכים לאכול בליל הסדר זה דווקא אפיקומן, זה המצווה. לא המצה הראשונה שעושים המוצי, אלא הסיום. וכתוב, אין מפתירים אחר הפסח אפיקומן, זאת אומרת, מה שאתה אוכל בסוף, את האפיקומן, לא אוכלים אחרי זה, מפתיר זה סוף. זה העלייה האחרונה בבית הכנסת, זה בא מלשון סוף. הפטרה זה סוף. לא אוכלים אחרי האפיקומן כלום. לא אוכלים יותר, לא ממתקים, לא שותים קוקה קולה. אם אתה מאוד צמד, שתי מים. אבל זהו, אתה הולך לישון עם טעם של המצה בפה. כן? ליל הסדר אסור להתבדח, אסור לעשות שטויות, אסור לספר בדיחות, צריך להיות רציניים, כל הלילה סיפור יציאת מצרים, צריך לשתות את הכוסות ולאכול את המצות בהסבה, אם לא הסבת על צד שמאל, לא יצאת לידי חובה. ומי שעושה לפי הסדר של ההגדה, יהיה לו סדר בחיים כל השנה, לא סתם קוראים לזה ליל הסדר, זה מסדר לך את כל השנה, כל דבר יבוא לך בזמן, בטיימינג המתאים. ממש שצריך את זה, לפעמים הגשם בא מוקדם מדי, הורס הכל, בא מאוחר מדי, הכל יתייבש. אם זה בא בזמן, יש רווח עצום. גם שידוך, גם כל דבר, גם פרנסה, זה צריך טיימינג. וזה נקבע בלילה הזה של ליל הסדר. וכמה ששאר יותר מאוחר, עוד יותר טוב בסיפור יציאת מצרים. מי שיכול קצת לנוח ביום, שיהיה רענן ללילה גם לילדים, וזה לתת להם קצת לישון, שיהיה להם כוח בלילה. ועיקר העניין, ספר בשפה שהילדים מבינים את סיפור יציאת מצרים. מי שיודע שאבא שלו עם הארץ, הוא לא יודע שום דבר על יציאת מצרים, שיתון פיקוד על הסדר, שהוא יספר, אפילו שהוא לא אבא של האחים שלו, אבל אם אבא שלו ככה, אין ברירה, מישהו חייב לעשות את העבודה, כן? אז יגיד לאבא שלו שהוא ייתן את הדברי תורה, והאורחים פחות חשובים. נכון שכל דצריך יבוא ויפסח, ומשאירים את הדלת פתוחה, וכל מי שרוצה לבוא ולחגוג איננו את הפסח מוזמן, אבל העיקר זה לתת תשומת לב לילדים. ברוך אדוני לעולם, אמן.